דרך R1 אני רואה שזורם רק I1. אז למעשה R1 הוא שווה ל-I1. דרך R2 אני רואה שזורם גם I1 וגם I2 ושניהם באותו כיוון. אז הסכום שלהם R2 שווה I1 ועוד I2. דרך R3 זורם רק I2. אז R3 שווה ל-I2. דרך R4 ו-RL זורק רק I3, אז אני אקבל ש-IR4 שווה ל-IRL שווה ל-I3. וזה יהיו המספרים פה. אם נשים בתשובות, אנחנו רואים שלא מופיע IR4, כי למעשה הזרם שזרם דרך R4 והזרם דרך RL זה בדיוק אותו זרם, אז לא צריך פה שתי תשובות שונות, זה בדיוק אותו דבר. זהו, תודה.